להאמין, פשוט לא להאמין. החמצה משוועת של רונן חרזי. מה הייתה צריכה הפועל תל אביב יותר ממצב כזה נוח? חרזי לא מוצא את המסגרת. כפר סבא הייתה הזדמנות נוספת, דרסיליה בועט וסאריץ' הודף. לחץ כבד של השחקנים של אבי כהן על השער הירושלמי, אבל סאריץ' שכבר די רגיל לזה מגיב מצוין. שוב יעקובו פורץ משמאל ומקבל עזרה מדודו דהן שניסה אולי להחזיר לשוער, אבל יעקובו מהיר מאוד, דרסיליה מוסר מצוין לאבי סנדור, וסאריץ' מציל עם הרגל. השוער הירושלמי ממשיך לעבוד קשה אפילו מאוד, וסנדור שנכנס כמחליף במקומו של צור מחמיץ הזדמנות טובה. עכשיו אולי סאטוס יעשה מזה שער. עצירה טובה מאוד של סאריץ', עצירה טובה מאוד של נחמן, יציאה מצוינת.